כואב לה קצת הראש, קשה לה לרדם, ננחת עד 3, בעצב מתקדם, שוכבת חושבת מניין הישועה, היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. לקחה 2 ויטמין, לקחה 2 אקמול, בעלה 6 אופטלגין, ניסתה כבר את הכל. בבית המרקחת ישנו מדף על שמה, היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. בעזרותיי תמצא את התרופה. פתחה ילקוט כזבים, לא העלתה חיוך, שמעת גששים, הגיבה בדכדוך, שוכבת חושבת מניין הישועה, היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. בעזרותיי תמצא את התרופה. על 14 רופאים ו7 אחיות, בדקו אותם מומחים מכל הארצות, למדו באיטליה שנים של רפואה, ואני מנתניה ויש לי את התשובה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. היא חולה, היא חולה, רק אני אציל אותה. בעזרותיי תמצא, בעזרותיי תמצא, בעזרותיי תמצא את התרופה.